גייז, מה קורה? אז אני מקבלת המון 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 תגובות תמיד על איך זה שהבית שלך תמיד כל כך נקי ומסודר, האם יש לך מנקה שמגיעה כל יום, זה לא הגיוני, יש לך שלושה ילדים ואת עובדת וכלב, איך זה שהבית שלך תמיד נקי ומסודר. אני רציתי לעשות היום סרטון עם 10 הטיפים הכי טובים שיש לי לתת לכם היום, על איך פשוט לשמור על שגרה של בית נקי ומסודר. אני יכולה להגיד לכם שלי אין מנקה שמגיעה באופן קבוע. לאחרונה כן יש לי מנקה שמגיעה פעם בשבועיים, ככה לתת תמיכה, אבל כמו שאתם יכולים להניח, בית כזה שהוא מלא ב, כמו שאמרתי, 5 אנשים, עוד מעט 6, כלב וכולם קטנים וכולם עסוקים וכולם, לאף אחד אין פה זמן כל היום לשבת בבית ולנקות. אני ממש לא, לעומת, אולי זה נראה ככה, אבל אני ממש לא stay at home mom, אני לא עקרת בית, יש לי קריירה, יש לי עסק, יש לי ערוץ, יש לי פגישות, יש לי צילומים, אני המון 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 אני לא בבית, ולכן חשבתי שבאמת אני ארכז לכם את הטיפים הכי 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 טובים על איך פשוט לשמור על שגרה נקייה, כי מן הסתם אני עושה פה הרוב. אז בוא נדבר על הטיפ הראשון שלי. הטיפ הראשון שלי, שאני חושבת שהוא הכי הכי חשוב, ואני רואה הרבה אנשים נופלים בזה, זה פשוט שהסידור של הבית יהיה באופי כזה שאין שום דבר על המשטחים. כאילו, תתכננו במיוחד את המטבח, כי מטבח זה מקום שיכול להיות מאוד מבולגן, מאוד מהר. תתכננו את המטבח שלכם בצורה כזאת שהכל בתוך ארונות, או במגירות, או בקרטונים, או בארגזים, או שהכל יהיה כאילו out of sight, מה שנקרא. אני חושבת שכשהמשטח, השיש במטבח, או המשטח, האי, וזה הכל נורא נורא עמוס בדברים, הרבה אנשים משאירים את המיקסר שלהם שם באופן קבוע, וטוסטר בחוץ תמיד, ודברים כאלה, אז זה עלול להיראות נורא נורא מבולגן, נורא מהר, פשוט בעין, גם אם הכל כביכול מסודר. אצלי הכל בארונות חוץ ממכונת הנספרסו, אפילו הסודה סטרים שלי אני שמה בתוך הארון כדי שאני לא אראה אותו, המיקרו בתוך הארון כדי שאני לא אראה אותו. הדבר היחיד שיש לי בחוץ באמת זה מכונת אספרסו שלי וקומקום, שקומקום בחוץ רק בגלל שהיינו כל הזמן מחטים את המים ואת הבקבוקים של עמנואל. האמת שעכשיו שאני כבר לא כל כך משתמשת בו, כנראה שגם זה אני אכניס עכשיו לארון. אבל הטוסטר שלי נמצא בתוך מגירה, כל מה שלא חייב להיות בחוץ לא בחוץ, וככה אתם נכנסים להרגל שמוצאים את הטוסטר, משתמשים בו, מסיימים, מחזירים לתוך הארון, ותמיד המטבח נראה פשוט נקי ומסודר, כי אין שום דבר בחוץ. הטיפ הבא זה, אם ראיתם, אם אתם ממש עוקבים אחריי, אתם ראיתם שלאחרונה סידרתי את ארון המזווה. הרבה אנשים כאילו תיקנו אותי ואמרו לי זה לא מזווה, אבל זה כן מזווה, כי אני הסתכלתי, קוראים לזה פנטרי, זה אמור להיות עם אוכל. זה שאני לא שמה שם אוכל, זה לא אומר שזה לא המזווה. כאילו האזור הזה של הבית, זה תכל'ס זה אמור להיות מזווה. You know what I mean? זה אמור להיות מזווה. בקיצור, לא משנה, הארון שירות, או איך שלא תקראו לזה, היה מאוד מבולגן אצלי, ופשוט הלכתי לאיקאה וקניתי ארגזים כאלה מפלסטיק, מאוד זולים, נראה לי זה יצא 25 שקלים לאחד, או 39 שקלים לאחד, משהו כזה, ופשוט סידרתי את הכל בפנים, בתור נושא עם נושא. ואני חייבת להגיד לכם שזה שינה לנו את החיים. אמרתי לכם בסרטון הזה שהמטרה שלי בתהליך שעשיתי זה היה בעצם בשביל לא לאפשר לעידן פשוט לזרוק דברים בארון, וזה עובד. אתם לא מבינים איך זה עובד. גם לילדים קשה, בגלל שזה גבוה וקשה להם כאילו להיכנס, אז קשה להם להוציא דברים לבד, וזה גם מקל עליי שאני יכולה לשלוט במה יוצא מהארון שירות ומה חוזר לארון שירות ולאן. אז פשוט אם יש לכם אזור או ארון שנהיה מאוד מבולגן מאוד מהר, זה יכול להיות נעליים, זה יכול להיות ארון צעצועים ומשחקים, זה יכול להיות כל דבר, פשוט תמצאו כל מיני כלים כאלה כדי לחלק את זה לפי קטגוריות, וזה ממש יעזור לכם לשמור על סדר וארגון. הטיפ הבא שלי, אולי זה יישמע לכם כאילו די סטנדרטי ובנאלי, אבל זה פשוט לסדר את המיטה כל בוקר. אתם לא מבינים כמה פשוט לסדר את המיטה הופך את החדר לנראה מסודר.
יש משהו בזה שגם אם כל החדר מסביב מסודר, אבל המיטה מבולגנת, החדר יראה לכם וירגיש לכם מבולגן ולא מסודר. אז אני כל בוקר דואגת לסדר את המיטה שלי, אם ראיתם את הסרטון יום בחיי אתם ראיתם את זה, שגם ליה עוזרת לי, ועכשיו באמת התחלנו לחנך את הבנות, לסדר לעצמן את המיטות. שזה מוביל אותי לעוד טיפ, אבל אני אשמור את הטיפ הזה לסוף. הטיפ הבא שלי זה משהו שאני מכירה את זה כבר הרבה זמן, אבל התחלתי ליישם את זה רק לאחרונה כשבעצם קנינו שידה בחדר שינה שלנו. לא, אתם יודעים מה, לא נכון, על הילדים כבר אני עושה את זה בערך חצי שנה. עכשיו כבר עשיתי את המעבר לעשות את זה גם לבגדים שלי במגירות, במקום פשוט לקפל את הבגדים ולהניח אותם ולשים בתוך המגירה, זה לעשות את, את השיטה שבעצם מקפלים את הכל לשלישים, עושים מהם מין חבילות או מעטפות כאלה ומעמידים אותם. זה גם חוסך המון מקום, זאת אומרת, מגירה שהייתה מלאה בבגדים, ברגע שקיפלתי את זה בצורה הזו, פשוט המגירה הפכה לחצי ריקה, זה מדהים. וגם אני יכולה להגיד לכם שעם הילדים, זה באמת שינה לנו את החיים, כי הילדים שהם אוהבים כבר להלביש את עצמם, פעם הם היו פשוט מתחילים להוציא את הכל מהמגירות כדי למצוא את הכל ועושים שם בלגן. היום הם פותחות את המגירות, רואות בפניהם את כל מה שיש להם, ומוציאות בקלות את מה שבא להם ללבוש באותו יום, בלי להזיז או להפריע לכל שאר הדברים במגירה. זה מה זה שינה לי את החיים, ולכן גם החלטתי לקנות שידה לחדר שלנו. לקח לי הרבה זמן למצוא שידה שאהבנו, אהבנו, אהבתי, לא שאלתי את עידן אפילו, פשוט הלכתי יום אחד לאיקאה וקניתי אותה לבד. וסידרתי בעצם את כל הבגדי הריון שלי כרגע בצורה הזו, הכל נכנס לי לתוך השידה, וזה סופר סופר מסודר. אני אומרת לכם, תשנו את זה אצלכם, אז זה ישנה לכם את החיים, אני אומרת לכם. הטיפ הבא, שזה אולי נראה לכם טריוויאלי, אבל צריך לדבר על זה, זה במקום כל הזמן לחשוב על לסדר את כל המיליון דברים שיש לנו בבית, אולי רגע לקחת שנייה ולחשוב אחרת. אולי יש לי יותר מדי דברים בבית שאני צריכה לארגן. ולכן אני מאוד מאוד דוגלת, וזה לא משהו חדש, זה משהו שאני עושה באמת שנים, לפחות פעמיים בשנה אני לוקחת יום במרוכז ופשוט עושה סדר מטורף, מתחילה למיין בין הבגדים, מה אני כן לובשת, מה אני באמת לא לובשת, מה כבר קטן על הילדים אז אני יכולה כבר לתרום. גם במטבח אני עושה את זה שאני פשוט יום אחד פותחת את הכל, מוציאה, ואתם לא מבינים, אנחנו אוגרים כל כך הרבה דברים גם בבגדים שלנו אבל גם במטבח ובכל מיני מגירות כאלה שפשוט מכניסים עושים דברים, ואחרי שנה פתאום אתה כזה, וואלה, כאילו, למה אני בכלל שומר את זה? לא באמת צריך את זה. אני יכולה להגיד לכם שיש הרבה פעמים, נגיד הולכים לאיזשהו השקה, אני לצורך העניין מוזמנת להשקה, והרבה פעמים מחלקים מתנות בהשקות, כאילו כוס לקפה או עטים, דברים כאלה. פעם הייתי כאילו לוקחת, כי יש משהו במחשבה הזאת של כאילו, מחלקים לך מתנה, תיקח, לא? היום אני כאילו, do I really need it? כאילו, האם אני באמת צריכה את זה? ובדרך כלל התשובה היא לא, אני לא אוהבת שיש לי מלא כוסות כאילו שזה לא קשור לכלום, אני אוהבת שיש לי סטים מאוד ברורים, והיום אני פשוט לא מכניסה את הדברים האלה מכתחילה הביתה. אני מוותרת על המתנות האלה שנותנים לי, זה יכול להיות בכל מקום, נגיד סתם, נרשמתי לאיזשהו מרוץ, הרבה פעמים שנרשמים למרוץ אז מקבלים כזה בקבוק לשתייה של ספורט, ואנחנו לא באמת משתמשים בזה, כי יש את הבקבוק שלנו שאנחנו אוהבים, אז למה לשמור מכתחילה את הדבר הזה? אז תשנו קצת פאזה על זה של כאילו מינימליזם בבית, ותנסו שיהיה לכם כמה שפחות פריטים בבית שבאמת צריך. מי שלא ממש מבשלת, כמוני, לא צריכה ללכת ולקנות כל כלי כאילו למטבח. אם אני אי פעם אמצא את עצמי בצורך למשהו, אז או שאני אשיל ממישהי, או שאני כבר אלך ואני אקנה את זה. אבל לא צריך שכאילו יהיה לנו הכל מהכל. You know what I mean? חוץ מז'קטים של ג'ינסים, לי יש איזה 7 ז'קטים של ג'ינס וכל אחד משרת משהו אחר, ושאף אחד לא יגיד לי שהגזמתי עם הז'קטים של הג'ינסים שלי, כי אני באמת חושבת שאני צריכה את כולם, אני באמת לובשת את כולם, ולכן אני יודעת שאני צריכה את כולם. אם יש פריטים בארון שלי שאני לא לובשת יותר משנה, כאילו בוא נגיד לקחת בחשבון שאני בהיריון, ואם לא לבשתי כי זה לא עלה עליי זה כבר משהו אחר, אבל אם אני באמת יודעת בלב שאני לא לובשת את הפריט, הוא לא נשאר אצלי. אני תורמת בכמויות. אוקיי, עוד טיפ, ש...
זה משהו שהיה לי מאוד מאוד ברור כשנכנסנו לבית הזה, ויכול להיות שהרבה לא יסכימו איתי על זה, אבל this is my YouTube channel. אין צעצועים למטה. אני לא מאפשרת לילדים שלי להוריד את הצעצועים ואת המשחקים שלהם למטה. חוץ מי, יש לי עמנואל את הלול שלו, ואני מסכימה שבתוך הלול יהיו כמה משחקים, כי זה ברור, כי הוא בלול וצריך שיהיה לו כמה משחקים, אבל אין דבר כזה שיש לי פינה בסלון עם צעצועים ומשחקים. יש הרבה אנשים שהבתים שלהם פשוט עם צעצועים ומשחקים בכל מקום, ובעיניי גם מבחינת חינוך זה לא נכון, כי צריך לחנך את הילדים שכשאתם מסיימים לשחק עם משהו, הוא חוזר למקום שלו. וגם אם יש משהו שגורם לבית לראות כל כך מבולגן, זה משחקים וצעצועים. כי זה צבעוני וזה בלגן וזה... זה כמו ספרות קשב לילדים שיש להם יותר מדי צעצועים פרוסים מולם. ולכן אני מאוד מאוד בעד שיהיה או פינה מאוד מסודרת בבית שכל המשחקים הם שם, אם זה חדר משחקים, אם זה ארון בתוך החדר של הילד ששם המשחקים, וכל פעם מוציאים פאזל אחד, מסיימים את הפאזל, מסדרים אותו, שמים אותו בחזרה. אצל הילדים שלי הם יודעים, בסוף היום, כאילו זה לא נכון, בחיים שלי לא זרקתי להם משחק, אבל אני מאיימת, שבסוף היום אם יש משחק שנשאר על הרצפה והוא לא בחזרה בארון או במקום שלו, בזמן שהם הולכו לישון בלילה, זה יזרק לפח. והפחד הזה, כאילו גורם להם, באמת, הם פשוט התחנכו לזה שכל לילה, לפני שהם הולכים לישון, הם יודעים שכל המשחקים חוזרים למקום, והם לא מביאים את המשחקים שלהם למטה, אלא אם כן אני מסכימה. כאילו לפעמים זה כזה, אם אפשר להביא איזה שתי בובות למטה שנשב נשחק למטה, אני אומרת להם, אין בעיה, בסוף היום זה עולה למעלה. אבל אל תיתנו למשחקים שלכם להיות בסלון ובמטבח, לא, שיהיה מקום אחד מרוכז ששם הצעצועים והמשחקים, ועדיף בתוך ארון סגור שלא תראו אותם. אוקיי, טיפ מספר 7, זה טיפ סופר חשוב. בגלל שאין לי את הזמן לעשות באמת ניקיון מרוכז, לנקות את הבית או יום כביסות, אין לי את הזמן הזה כי אני אישה סופר עסוקה, אז אני מאוד דוגלת בשיטה של לעשות קצת כל יום. כשאתה מפנה לעצמך 10 דקות או רבע שעה כל יום לעשות משהו, ואתה כל הזמן בפעולה, אתה כל הזמן מנקה, אתה כל הזמן מסדר, אתה לא מגיע למצב שהבית שלך פשוט מטונף, ואתה חייב עכשיו לקחת 4 שעות לנקות אותו. אני יכולה לתת לכם דוגמה שראיתם רלוונטי מהערוץ שלי. אם ראיתם את הסרטון יום בחיי, ראיתם שכל היום שלי הוא כאילו סביב הכביסה. אני באה בבוקר, אני שמה את המכונה, עשיתי ספורט, חזרתי, עברתי את המכונה לפה, אני נותנת לזה להיות במייבש עד הערב, וכל ערב, כל ערב אני מקפלת כביסה. אני עושה מכונה כל יום, אנחנו 5 אנשים, כן? אז בגדול כל יום אני עושה מכונה, לפעמים יוצא שיש כזה כל יומיים, אבל אני לא מגיעה למצב שאני דוחה את הכל לסוף שבוע, ואז בסוף שבוע אני צריכה לעשות 14 מכונות וכל היום לשבת שם ולקפל, וזה פשוט הורג לי את הסוף שבוע. אז פשוט כל הזמן עדיף כאילו כל פעם לעשות מכונות גם קטנות. אותו דבר גם עם ניקיון של הבית. אני לא, נגיד אמרתי לכם, יש לי עכשיו פעם בשבועיים, פעם בשלושה מנקה שבאה ועוזרת, כי כאילו אני גם בהיריון וקשה לי כבר חלונות והכל, אבל אני לא מגיעה מצב שאני כאילו לא עושה שירותים שבועיים. אין דבר כזה. אני כאילו כל 3 ימים מנקה משהו אחר בשירותים או שירותים אחרים. כל היום אני, כאילו כל הזמן, משהו מלוכלך, מנקים אותו, לא מחכים, לא אומרים, טוב, עוד יומיים אני אנקה את הבית. לא, משהו מלוכלך, תנקי. ולכן אני אומרת שאם אתם עושים קצת כל יום, זה פשוט לשמור על בית נקי, ולא מגיעים למצב שהבית מלוכלך וצריך לנקות אותו. You know what I mean? הטיפ הבא זה ככה. אני לא יושבת, לא נכנסת למיטה, לא יושבת על הספה לראות טלוויזיה או חדשות או לא כלום. אני לא יושבת לנוח ומסיימת את היום שלי עד שלא סיימתי את כל מה שאני צריכה לעשות באותו יום. ואני אקח את זה שלב אחד קדימה, במיוחד אם אתם הורים לילדים כמוני, ילדים קטנים, שגם לפעמים זה לא כזה פשוט לשים אותם במיטה, זה לא כזה, טוב, לכו לישון, יאללה ביי. אלא הילדים שלי רוצים שאני כל 5 דקות יבוא אליהם לחדר, ואני אביא להם כוס מים, ואני אתן להם עוד נשיקה, ואני אקריא להם עוד סיפור, וזה כאילו, it's a process, זה לא שאני שם אותם למיטה ואני אומרת ביי. זה לוקח בערך 45 דקות להרדים אותם, בוא נגיד את האמת. אז אני לוקחת את הזמן הזה של המרדימה אותם, וחינכתי אותם לזה שאני לא יושבת איתם בחדר, אני לא איתם, אבל אני מסביב. הם שומעים שאני מסתובבת בבית, אני מנקה פה, אני הולכת לפה, אני מקפלת את הכביסה, אני מעבירה לפה, שמה בארון, ועצם זה שאני כאילו בתנועה בבית,
הם יותר רגועים, כי הם יודעים שכאילו אני עוברת ליד החדר שלהם, הם רואים אותי, הם רוצים להגיד לי מאמי עוד משהו, אני שם, אני באזור. זה עוזר להם להישאר במיטות שלהם, כי אני כל הזמן מסתובבת. הם לא עוברים אליי למיטה, הם לא יורדים מהמיטה ואפשר כוס מים, אפשר זה, אלא זה יותר כזה, אם אני עוברת זה, אם את יכולה להביא לי כוס מים. ואני באמת ננצלת את הזמן הזה, שגם ככה זה זמן הרדמות, לעשות את כל מה שאני צריכה בבית. ולכן, עד שהרדמתי את הילדים, אני סיימתי את כל המטלות שלי בבית. אולי רק לקפל כביסה, לפעמים זה מה שעוד נשאר לי, אבל אין לי בעיה לעשות את זה גם מול, על הספה מול הטלוויזיה, כמו שראיתם. אבל אני מסיימת את כל מה שאני צריכה לעשות, ואז כל ערב, ב8:30, 9, אני כבר זהו, אני חופשייה, אני יכולה לראות טלוויזיה, אני יכולה לנוח, אני יכולה להמשיך לערוך סרטונים, לעבוד, לעשות את כל מה שאני צריכה. אני חושבת שאולי זה משהו שכזה משתלב עם כזה כל יום תעשו קצת, כי באמת בתקופה, בשעה הזאת של ההרדמות, אני בעצם מנקה את הבית, אני לא באמת מרדימה את הילדים שלי, אבל הם חושבים שאני מרדימה אותם, you know what I mean? הטיפ הבא זה לאמץ טכנולוגיה, יש כל כך הרבה טכנולוגיות היום שפשוט יכולות להקל עלינו, ממש משמעותי. כשעברנו לבית הזה, זה בעצם היה הפעם הראשונה בחיים שלי שהיה לי מדיח. אתם לא מבינים כמה זה שינה לי את החיים, זורק את הכל במדיח. לא צריך, אגב, לא צריך לשטוף דברים לפני ששמים אותם במדיח. זו טעות מאוד מאוד נפוצה. המדיח נועד כדי לפרק ולעשות את כל זה. אם אתם שוטפים דברים לפני שאתם שמים במדיח, זה סתם בזבוז זמן, לא צריך לעשות את זה. במיוחד אם לומדים להשתמש במדיח נכון, ומפעילים את הטמפרטורה הנכונה, ואם משתמשים בחומר שהוא טוב. אבל זה כבר סרטון אחר לגמרי, מעניין אתכם לדעת על שטיפת כלים ומדיח וכאלה, אני חושבת לעצמי אם אולי כדאי לעשות גם סרטון על זה עכשיו תוך כדי שאני מדברת. אבל גם שואב אבק, יש את השואבים הניידים האלה שאני כל הזמן מראה את שלי בערוץ שלי, שאני כבר לא רוצה להראות אותו כאן כדי שלא תחשבו שזה ספונסרד, אבל יש לי שואב אבק נייד כזה, אז יש את השארק שלי, יש את הדייסון כמובן, הם פשוט מצילים חיים. במקום להתחיל לטטא, פעם הייתי כזה נורא פדנטית עם הילדים, כאילו שאני אכיל אותם, שהם לא יעשו לכלוך. לא, היום שיש לי את הדבר הזה, אמנואל יושב, אוכל, לא אכפת לי, בסוף פותחת לג'אנגו את הדלת, ג'אנגו בוא תאכל כל מה שבא לך, משנפה לו שיריות, ואחרי זה פשוט וישים השואב, והכל נקי. השואב הזה שינה לי את החיים, ולכן אם יש באמת כלי או מכשיר אחד שהייתי אומרת לכם, אל תחסכו, זה נייד כזה, זה פשוט שינה לי את החיים, כי פעם שואב אבק, יש לי שואב אבק למעלה שהוא צריך לחבר אותו עם הקבל וזה כבד, לא משתמשים בו. זה כל היום, כל ערב הוא פשוט בחוץ ואני שואבת כל יום את הבית, הכי בקלות. אוקיי, ועכשיו לטיפ האחרון שאמרתי לכם שאני אשמור אותו לסוף, שהוא קשור לזה שהתחלתי ללמד את הבנות שהן צריכות לסדר את המיטה שלהם בבוקר, זה פשוט באמת תפעילו את הילדים שלכם. אריה היא בת 3 והיא כבר יכולה לעשות כל כך הרבה, לכל אחד בבית יש את המטלה שלו. אריה יודעת שהיא צריכה לסדר את הנעליים על ה... יש לנו ספסל נעליים כזה, זה היא יכולה לעשות, כי היא יכולה כבר בגיל הזה למצוא איזה נעל הולך עם מה ולשים אותם ביחד. ליה יודעת שהיא אחראית על לאסוף את כל הצעצועים הקטנים שמסוכנים לאימנואל. היא עוזרת לי לקפל כביסה, כבר יש דברים שלימדתי את ליה איך לקפל, אז היא יכולה בהחלט לעזור לי. הם בגיל שהם רוצים לעזור, הם רוצים להיות אמהות קטנות, אז תשתמשו בזה, תפעילו אותם, אל תגידו לא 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 זה ייקח יותר זמן, היא תעשה ואז אני אצטרך עוד פעם, לא, תשבו איתם כמה פעמים, תלמדו אותם לעשות את זה כמו שאתם רוצים, והם יהיו אחלה עובדים, אתם לא מבינים, הם רוצים לעזור, תנו להם לעזור, הם עוזרים לי לפנות את המדיח, הם עוזרים לי, כל מה שבטיחותי והם יכולים, תשתמשו בעזרה, זה יעזור לכם, ויותר מזה, זה גם מחנך את הילדים, כשהם יגדלו, שהם יהיו כמוכם, שגם להם יהיה חשוב, שהבית יהיה מסודר כל הזמן, והם פשוט ייכנסו לרוטינה כזאת. אז אלה ה10 הטיפים הכי טובים שלי, לאיך לשמור על בית נקי ומסודר כל הזמן, מבלי להתאמץ ולעבוד יותר מדי קשה. אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח להירשם לערוץ, ללחוץ לייק, זה עוזר לי המון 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 המון, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.